המתעמלת הזו היא אולגה בלובה מרוסיה. זה עוד אלמנט בדרגה קושי גבוהה מאוד, מסתובב בצורה כזו כשהרגל היא ליד האוזן. יפה מאוד. יש פה רמה גבוהה מאוד, רמה גופנית גבוהה מאוד, זו תוצאה של עבודה על בלט. המתעמלות האלה יש להם אימוני בלט, יחד עם האימונים הטכניים של עבודה על התרגילים. אנחנו רואים ירידה קלה בשיווי משקל, התוצאה תהיה ירידה של 10 על ידי צוות הביצוע. מעבר לסיבוב כפול, יוצאת ממנו בצורה נקייה ביותר. המתעמלת הזו מאוד מדויקת. ראינו הקפצה תוך כדי קפיצה קשה, אחד האלמנטים הבודדים. וסיום מוצלח.